שלום ומצטרפים נכבדים, איזה כיף להיות איתכם. שמי אביבה רגב ואני נומרולוגית, מאבחנת ומרצה. לפני שבועות ארוכים אני התארחתי כאן ורואיינתי על ידי טל מוזס, והיום העונג שלי הוא לארח את שרית אונגר. יהיו מי שיגדירו אותה כמיסטיקנית, אני מגדירה אותה בתור אשת רוח, יועצת עסקית, יועצת אישית, מלמדת, מרצה, מנחה. עם עבר מטורף ועם סיפור חיים עוד יותר מעורר השראה. אז לעונג לי רב, ולומר לך, שרית, שלום וברוכה הנמצאת. היי, ברוכה ברוכים הנמצאים, המצטרפת. ברוכה הנמצאת, אביבה, איזה כיף לי להיות פה. נשות ואנשי עסקים לא זזים ממך, לא זזים מבלי להתייעץ איתך. מה זה התקשור? איך נולדת לתוך עולם התקשור? איך הגעת אליו? תני לנו ככה איזשהו בריף שיחבר אותנו אל תוך הסיפור. טוב, אז אני אתחיל קודם כל בזה שאני לא נולדתי לתוך עולם התקשור. אני באתי בתור, אני בן אדם מאוד ריאלי, מאוד פרקטי, מאוד ריאלי. בתיכון למדתי פיזיקה מתמטיקה, זה עולם שאני מאוד מאוד אוהבת אותו. בצבא הייתי ביחידת המחשב של צה"ל. שירתתי כתוכניתנית, מנתחת מערכות, אשת מכירות, אשת שיווק. אה, התעסקתי בהרבה תחומים. אבל כן, תמיד היה שם איזשהו חיבור לרוח. גדלתי בבית מאוד אתאיסטי, זאת אומרת שהמושג אלוהים בכלל לא היה חלק מהתהליך. ובתוך כל התהליך הזה של ההתפתחות האישית שלי, כלומר, זה בא מזה שמגיל מאוד מאוד צעיר הרגשתי לבד, והרגשתי שאני מדברת שפה שאנשים לא כל כך, שכאילו בראש שלי יש איזושהי שפה שהיא אחרת ממה שהמציאות חיה ונושמת ומדברת אותה. וחיפשתי מענה, חיפשתי בעצם את הדומה לי, חיפשתי את המקומות שבהם אני יכולה להבין מה הרגישות הזאת שנמצאת בי, מה הצורך הזה בלחפור ולחקור, אולי לא לחפור אבל לחקור בעצם את התודעה היותר רחבה, מה אנחנו עושים פה, בשביל מה אנחנו פה, מה התכלית של הדבר הזה. ניסיתי להוריד את זה לקרקע ולא, עד שהחיים, את יודעת, הם נותנים לנו כל מיני כאפות כאלה כדי שאנחנו נתעורר לשאול שאלות, ואני מגיל מאוד מאוד צעיר עברתי דרך איזשהו מסלול כזה של תלות רגשית, כלומר מקום שאני לא מרגישה שאוהבים אותי, ומקום שאני לא מרגישה שאני נראית ושאני סוג של שקופה, למרות שממש ממש לא הייתי, המציאות לא הייתה כזו, אבל זאת הייתה הרגשה הפנימית שלי. והתחלתי לשאול שאלות, ואומרים שכשהתלמיד מוכן המורה מגיע. אז מורתי היקרה, זיכרונה לברכה, היא ימימה אביטל, וככה התחלתי את הדרך שלי בגיל 23. ומאז אני גם וגם. אני גם בעולם הרוח וגם בעולם החומר. בעולם הרוח בעיקרון, אני מתעסקת, משתמשת בכלי התקשור, אבל אני מייעצת לאנשים, אני מלווה אנשים. זאת המטרה שלי, להרחיב את התודעה שלהם, להרחיב את הידע שלהם, להרחיב את המקום הזה של לדעת בעצם איך לחבר את הרוח לתוך חומר. אז אם את הגעת מעולם כזה ריאלי, שמדבר מספרים, 1, 0, קודים, האם את מוצאת לזה איזשהו קשר לתוך עולם הרוח הזה שאת נמצאת בו? או וואו, בטח. תני לנו הסבר. טוב, את כנומרולוגית בטח יודעת את זה, שאנחנו, הרוח זה חוקים, זאת אומרת זה חוקיות מסוימת, היא עובדת באיזשהו חוקיות מסוימת, היא עובדת עם תדרים, זה תדר. כל מהמם. מה שקיים בנו זה תדרים. הגוף שלנו זה תדר, הקול שלנו זה תדר, הראייה שלנו זה תדר, הטעמים שלנו זה תדרים, התקשורת בינינו היא תדר, הרגשות שלנו הם תדר, המחשבות שלנו הם תדר, וכשאנחנו יודעים לחבר את כל הדברים האלה ולהבין שיש כאן איזשהו משהו מאוד
חוקי, נקרא לזה חוקי, מבחינת חוקיות, לא מבחינת חוק. חוקי היקום, זה בסדר, כן, אי אפשר חוקי הרי יקום, להצליח בדיוק, בלי... ויש כאן כן. איזושהי דינמיקה מסוימת, שאם את יודעת ללכת בתוכה, אז החיים שלך נהפכים להיות הרבה יותר פשוטים. לא אגיד שהם לא, את לא עוברת בעולם הרגשות והתחושות והכאבים וההתמודדויות והאתגרים, אבל ההסתכלות היא הופכת להיות אחרת, וכשההסתכלות הופכת להיות אחרת, זה הופך להיות הרבה יותר פשוט. אז מהו למעשה תקשור בעינייך? כשאת מדברת על תקשור ככלי שעוזר לאנשים באופן אישי ובאופן עסקי, מה למעשה את עושה? תקשור את הוא עוזרת כלי, לאנשים. כן. אז תקשור הוא כלי שקיים בכל אחד מאחד מאיתנו. זאת אומרת, אין מישהו שאין לו את היכולת הזאת בתוכו, היא נמצאת לנו כאן בתוך המוח. היכולת בעצם, זה לא רק בתוך המוח, זה הגוף, כל התדרים שלנו בעצם.